ערב טוב לכולם. תודה רבה לכל מי שמצאו את השעה להצטרף אלינו. ואנחנו נפגשים בנסיבות מעורערות, במצב כללי מעורער, ואין כמו מצב כללי מעורער כדי לנסות ולתהות האם במצבים מעין אלו עולה ומתעוררת תקווה, ציפייה משיחית. כדי לעשות את זה, אנחנו ננסה להחזיק כשעה של הרצאה שתיתן לנו גם הפוגה וגם חומר למחשבה, ושבה יש לנו זכות גדולה לארח את דוקטור ליאור זקס שמואלי מהמחלקה לפילוסופיה יהודית באוניברסיטת בר אילן. ליאור זקס שמואלי חוקרת קבלה וחסידות שמשלבת במחקר שלה חקירה פילולוגית, מחקר טקסטים דקדקני, עם ניסיון להתבונן בטקסטים ולפתוח אותם לתובנות שבאות מתחומיה של התיאוריה הביקורתית. במיוחד מעניין אותה ההיבט הרגשי והדרך שבה טקסטים ותנועות דתיות מעוררים רגשות, ושרגשות מעוררים פעולה במסגרת חיי אדם, חיי יחידים וגם חייהם של קהילות. ליאור כתבה ספר מיוחד שרצינו ותכננו לערוך לכבודו גם ערב בקרוב במסגרת המרכז שלנו. אנחנו מקווים שנזכה לקיים אותו עוד בסמסטר הזה בקרוב. ספר שנקרא Sacred Emotions, Fear of Sin in Early Hasidism, שעוסק בחסידות המוקדמת, ביראת החטא או אימת החטא בראשית החסידות. הוא יצא לאור בהוצאת אוניברסיטת סטנפורד. במגע עם מקצת הדברים שליאור טיפלה בהם בספר, נרצה שליאור תדבר גם היום איתנו, סביב השאלה האם החסידות בראשיתה הייתה תנועה משיחית. אנחנו מכירים את החסידות על מי שנחשב למייסדה, או לפחות הרוח שפיעמה בה, ליבתה את התנועה הזאת, רוחו של הבעל שם טוב. ושאלה הגדולה שנשאלה במחקר היא עד כמה גוון של משיחיות נמצא כבר בדמותו ועד כמה מרכזי הוא. אנחנו מכירים את הרגע בחסידות שבו שאלת המשיחיות עברה איזה חידוד משמעותי עם דמותו של רבי נחמן, וכמובן מכירים את הדרך שבה גוון ענף מתוך החסידות, הענף שנולד סביב דמותו של שניאור זלמן מילדי, חב"ד, הלך ונעשה, התהווה כתנועה משיחית סביב הרבי מלובביץ' לפני ואף אחרי מותו. ליאור תחזיר אותנו אל שלבי המכוננים של תנועת החסידות, כדי לנסות ולהבין יחד עד כמה הייתה חסידות משיחית בראשיתה. כתמיד, הציפייה שלנו היא לקיים הרצאה של איפשהו בין 3/4 שעה לשעה, שבה אתם מוזמנים מאוד לכתוב אליי או לאייל שאלות שאנחנו נשמח להציג בפני ליאור כפי האפשר בסוף ההרצאה. בגלל הנסיבות החריגות, ייתכן שלא יעמוד לנו הזמן כפי שאנחנו רוצים. והדרך שחשבנו לעשות זאת הוא, אם במקרה תהיה אצלנו, אצל ליאור או אצלכם אזעקה, אז כמובן אנחנו כולנו נרד אל המקלט, ננסה לשוב ולהמשיך את ההרצאה. אם הדבר הזה יקרה פעמיים במהלך ההרצאה הזאת, כלומר בפעם השנייה שנקטע את ההרצאה, אנחנו נפסיק אותה ונקווה לחדש אותה במועד קרוב שבו הדבר הזה יהיה מן האפשר. אז אני מקווה שכולכם שוכנים לבטח, ואתם ובתיכם וקרוביכם בלא פגע, ושנצליח למצוא שעה של פנאי ונחת רוח לדבר בדברי תורה. ליאור, אני מודה לך מאוד מאוד שבאת בנסיבות החריגות האלה,
מזמין אותך לשאת את דברייך. תודה רבה לך, עומר, על ההקדמה ועל ההזמנה. תודה גם לאייל ולעירית על הארגון הלוגיסטי של הערב הזה. כל דבר שקורה בתקופה הזאת מבורך, ואני מקווה באמת שהדברים שבהם נתבונן היום ייתנו לנו חומר להשראה או למחשבה, לחשיבה ביקורתית, גם לסוגיות עכשוויות. ואני אכן מקווה גם שהערב לכבוד הספר יצא לפועל. זאת התקווה המשיחית הקטנה שלי. אנחנו מתחילים ומתחילות בשאלה, קודם כל משיח עכשיו, משיח now, זו סיסמה של תנועת חב"ד, שהרבה מכירים, עם הרבי מלובביץ', תכף נראה. אז אני רוצה עם הקונטקסט הזה של עד כמה החסידות הצליחה להפוך להיות משיחית, עם האמונה שיש משיח עכשיו שחי נושם ועומד לגאול את עם ישראל, ושיש עוד כאלו שמאמינים שהוא עוד חי, עד כמה זה יונק מהשורשים העמוקים של החסידות בראשיתה. כדי לתת קצת את הקונטקסט הזה של עד כמה החסידות הפכה להיות משיחית, אני רוצה לשתף איתכם סרטון קצר, אנחנו לא נראה את כולו, מהפעם הראשונה, משנת תשנ"א 1991, שבה התחילו להכריז על הרבי יחי אדוננו מורנו ורבנו, ובפעם השנייה, אותה לא נראה, וכבר רואים איזשהו עידוד שלו, כלומר איזושהי הסכמה, שאכן הוא מסכים עם אמירות של החסידים שמכריזים עליו את ההכרזה הזאת. אז בואו נצפה בזה. אז מתחילים לשיר ברקע, יחי אדוננו מורנו ורבנו. והוא מחלק את הדולרים לאנשים שמגיעים אליו. ואני הולכת לקפוץ קצת קדימה. השירה של יחי אדוננו מורנו ורבנו בעצם מתחזקת ומתחזקת. אתם רואים את ההמוני החסידים מתחילים לרקוד באקסטזה, באפס מקום, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. אוקיי, עד כאן טעימה מ-1991, אנחנו כבר 30 שנה לאחר מכן, וזה פתיח בעצם להראות כיצד, לאן הדברים הגיעו, לתנועה המונית של חסידים אקסטטיים שמנגנים, שרים ורוקדים, אחד מהמאפיינים שאנחנו מכירים מעולם החסידות, כשהתוכן של השירה והניגון זה יחי אדוננו מורנו ורבנו, כשהמרכז והלב זה הרבי שלהם, גם כן הצדיק, האדמו"ר, הוא המרכז והרעיון המרכזי של החסידות, עכשיו מתמזג עם רעיון של המשיח, והשאלה אם עכשיו מתמזג עם רעיון המשיח הוא חדש או לא. וזו השאלה שאני רוצה לחקור יחד איתכם היום. והמהלך של ההרצאה שלי, מה אנחנו הולכים לעשות היום, זה אחד, לדבר ממש על קצה המזלג, על הגישות המחקריות המרכזיות לסוגיית המשיחיות בחקר החסידות, אחר כך לגעת באחד הטקסטים המרכזיים ביותר בראשית החסידות, שהלהיבה, סקרנה וגרמה למחלוקות רבות בקרב חוקרי החסידות בשאלת המשיחיות, זה איגרת הקודש של הבעל שם טוב, המסמך היחיד שיש לנו שהותיר ראש התנועה ישראל בן אליעזר, ובה עסקו רבות.
אני אציג את הגישות לגבי האיגרת הזאת, ואז אני רוצה לפתוח פרק שפחות עסקו במחקר, סוגיית המקדש כסוגיה משיחית, הציפייה למקדש, והשאלה עד כמה החסידים שעוסקים במצוות שקשורות לפולחן המקדש, מצפים לבניית מקדש באופן אקוטי, עכשווי, ממשי, ועד כמה הם בעצם דווקא מוכנים לקבל תחליפים אלגוריים סמליים של המקדש. אז זה הפרק שפחות נחקר ואותו אני רוצה להציג היום, כדי שמי שכבר מכיר את השאלות הקלאסיות גם כן יצא מורווח מזווית חדשה שטרם הכרתם. אתם רואים גרשום שלום? כן. אוקיי. אז גרשום שלום בעצם יצר היסטוריוגרפיה של בכלל התנועה המיסטית היהודית מראשיתה ועד ימיו, כשהוא הציג את החסידות כשלב האחרון של המיסטיקה היהודית, כבעצם הסוגר והחותמת, שאחריה כבר אין יותר מיסטיקה אותנטית לפי דעתו. למעט שתי דמויות שהן לא הנושא של ההרצאה הזאת, רב אריה רוט והרב קוק. וכשהוא מדבר בהיסטוריוגרפיה שלו, של הבנת העם היהודי לגווניו, הוא יכול להיות שכבר נגעתם בו בהרצאות קודמות, בעצם הוא אומר, ההיסטוריה כמו התקדמות הגליאנית, יש בה משבר, שיוצר בעצם, יש לנו תזה, משבר, ואז אנטיתזה ואיזשהו סינתזה, והוא מתאר את החסידות כמי שהתמודדה עם השבתאות, הציפייה המשיחית הרדיקלית האקוטית של שבתאי צבי, שהיא בעצמה תגובה והתפתחות חברתית לרעיון המשיחי שהיה קיים בקבלה הלוריאנית. אז החסידות, לפי דעתו של שלום, יונקת את ההשראה מהקבלה הלוריאנית של הארי מהמאה ה-16, לוקחת חלק מהאספקט החברתי המפיץ של השבתאות, אבל מנטרלת את העוקץ המשיחי, וכאן הנקודה החשובה, מבחינתו של שולם, החסידות מעמעמת את המשיחיות, כדי לרפא את העם מהתקוות המשיחיות המאכזבות, היא בעצם מנטרלת את הרוח האפוקליפטית שהלכה על העם היהודי. אז הוא אומר, זה לא נעלם מליבם של החסידים, האמונה בגאולה, כן? כל יהודי הוא מאמין באמונה שלמה בבוא המשיח, אבל זה כבר לא הליבה ולא המרכז, ויוסיף עליו מרטין בובר, שבעצם המשיח הופך להיות משיח מופנם, ובמקום דמות היסטורית, איזושהי אמונה במשיחיות פנימית. שולם לא אמר את זה בלי לעורר מחלוקת, ואחריו הגיע בן ציון דינבורג, שאמר להפך, החסידות, אתה מפספס כאן חלק מרכזי של החסידות, התנועה של החסידות, הוא אומר, היא תנועה של הכשרת גאולה, ותורתה היא כולה תורת גאולה. זה לא משהו צדדי ושולי שנותר בשוליים, זה המרכז. ומה העדות שהוא לוקח כדי להגיד שזאת תנועת גאולה? את איגרת הבעל שם טוב. ותכף נראה למה האיגרת של הבעל שם טוב, לפי דעתו, מכשירה את העם לגאולה. ישעיהו תשבי, תלמידו של שולם, מציג עמדה יותר מאוזנת בין שולם לבן ציון, לדינור, כשהוא אומר, קודם כל, השאלה על האיגרת, אפשר למצוא בסימנים במידה מרובה ומועטת לקיומן של שאיפות לקירוב גאולה. אבל אם מסתכלים על כתבי המגיד ממזריץ', שם בכלל אין משיחיות. והוא בעצם די מאשר את התזה של שולם, רק הוא אומר, אי אפשר לקחת את זה כמשהו שמוכלל, כמו ששולם אומר, כל התנועה החסידית היא נגד, או היא מנטרלת את העוקץ המשיחי, אלא הם לא נטרלו את זה לגמרי, כמו של שולם, אבל זה גם לא תורת גאולה. אפשר למצוא פה ושם תקוות משיחיות כחלק אינטגרלי, וכאן גם חשוב לציין, וזה יעמוד בהמשך הדיון, שהחסידות,
לדבר עליה בה"א הידיעה כתנועה אחידה, הומוגנית, שכולה דוגלת בדגל אחד, זו בעצם תפיסה מוטעית בכלל של מהי חסידות. אז רגע לפני שאני עוברת הלאה לאיגרת עצמה, ולאיגרת שכתב הבעל השם טוב, מייסד החסידות, שחי בערך מ-1700 ונפטר ב-1760, אני אגיד על קצה המזלג שהתנועה הזאת היא תנועה הטרוגנית, רבת פנים, בנויה מחצרות חצרות, שושלות, ואי אפשר למצוא קו אחיד מזהה בין כל החצרות והשושלות. כך שלהגיד החסידות אומרת זו כבר איזשהו שגיאה. החסידות זו בעצם שם כמו שוויטגנשטיין אומר, יש בה דמיון משפחתי, יש דמיון, הם כולם כנראה רואים את עצמם כקשורים לבעל שם טוב כמייסד השושלת, אבל הרבה יותר ממה שהם רואים את הבעל שם טוב כמייסד החסידות, הם רואים את עצמם כשייכים לשושלת שאליה הם משתייכים. אוקיי. אז אנחנו נשאל כעת מה היחס בעצם שבן ציון דינור אומר, האיגרת של הבעל השם טוב היא ההוכחה של תנועת החסידות כמכשירה לגאולה, על מה הוא מסתמך. אז כשאני מדברת על איגרת הקודש של הבעל שם טוב, אנחנו מדברים על מכתב שנתפס כנספח לספר בן פורת יוסף. בן פורת יוסף הוא חיבור של רבי יעקב יוסף מפולנוע, הוא תלמידו המרכזי של הבעל שם טוב, שבעצם כתב את התורות החסידיות של הבעל שם טוב בספרים והוציא אותם לאור בקורץ. הספר החסידי הראשון הוא הספר תולדות יעקב יוסף פרי עטו, שנתפס בקורץ תקם, ובן פורת יוסף נתפס שנה אחריו, ובנספח יש איגרת. מהי האיגרת הזאת? זו איגרת שבעצם לא הגיעה ליעדה. הבעל שם טוב רצה לשלוח איגרת לרב גרשון, שהוא גיסו, שעלה לארץ ישראל. והאיגרת לא הגיעה ליעדה, ובמקום זאת נשארה אצל רבי יעקב יוסף מפולנוע. אז במקום שהיא תגיע לרב גרשון, היא עכשיו נמצאת בתוך הספר של רבי יעקב יוסף. אני אומר שיש לנו כמה נוסחאות של האיגרת, סוגיה ענקית שאני ממש לא אכנס אליה, שחוץ מהנוסח שיש לנו בקורץ, יש לנו שני נוסחים נוספים שנמצאו בכתבי יד והודפסו על ידי חוקרים, כשיש טענות שהם אולי נוסחים קדומים יותר, למרות שהם נתגלו מאוחר יותר. וגם זה יש סערה ענקית בין החוקרים, שאני לא אכנס אליה, מי שרוצה לקרוא על הסוגיה הזאת, המחקר העדכני המקיף ביותר הוא של אלי מוסנזון. מהי הפגישה עם המשיח באיגרת הזאת? אז האיגרת הזאת, זה מכתב כאמור, ששלח הבעל שם טוב. הבעל שם טוב בעצמו לא כתב ספרים. כל האמירות וכל התורות שלו שיש לנו ממנו, הם נוסחים של שמועות ששמעו תלמידיו, רבי יעקב יוסף והדגל מחנה אפרים, מרובם, נכדו. והמסמך הזה זה המסמך היחיד שהוא חתום עליו. ושם הוא מספר לרב גרשון שהייתה לו עליית נשמה, שנשמתו בראש השנה עלתה לגן עדן, ושם הוא פגש לא פחות מאשר את המשיח. נקריא מעט מהדברים. עליתי מדרגה אחר מדרגה, עד שנכנסתי להיכל המשיח, ששם לומד משיח תורה עם כל התנאים והצדיקים, וגם עם 7 רועים, ושם ראיתי שמחה גדולה עד מאוד, ואיני יודע לשמחה זו מה היא עושה, והייתי סובר שהשמחה הזו חס ושלום היא על פטירתי מהעולם הזה, והודיעו לי אחר כך שאיני נפטר עדיין, כי הנאה להם למעלה כשאני מייחד ייחודים למטה, על ידי תורתם הקדושה. אבל מהות השמחה איני יודע עד היום הזה, שימו לב לרגשות שיש לנו כאן, נושא שפחות נחקר בהקשר של האיגרת הזאת, ושאלתי את פי המשיח, מתי אתי מר? זאת שאלה מהגמרא, שגם שואלים בגמרא, את המשיח שפוגשים אותו, מתי אתה בא משיח? בוא תספר לנו מתי יגיע הקץ, שאלת $1,000,000, מתי מגיע המשיח?
והשיב לי, בזאת תדע, בעת שיתפרסם לימודך ויתגלה בעולם, ויפוצו מעיינותיך חוצה, מה שלימדתי אותך והשגת, ויוכלו גם המה לעשות ייחודים ועליות כמוך, ואז יכלו כל הקליפות, ויהיה עת רצון וישועה. אוקיי. המשפט הזה, זה המשפט שעליו דינור מסתמך כשהוא אומר שבעצם זו גולת הכותרת של האיגרת. גולת הכותרת זה שמה יביא את הגאולה? התורות של הבעל שם טוב. התורות שהוא לומד כשנשמתו עולה למעלה, כשהוא יפיץ אותם והן יהיו מפצות בעולם ואחרים יוכלו לעשות ייחודים, ייחודים זה בעצם פרקטיקה קבלית של מדיטטיבית שעושה תיקונים בעולם הספירות העליון, לא ניכנס לזה, מה זה בדיוק? אז כשלא רק אתה, לא רק האליטה, אלא כשכולם יוכלו לעשות ייחודים, שזה פרקטיקה קבלית מסוגכת, ועליות, כלומר עליות נשמה, כמו שאתה עולה ויורד מהארץ על גן עדן, אז כל הקליפות, שזה שם קוד לרוע, יכלו, כלומר כל האויבים, כל הרוע, יימס, יתקלה, וזה יהיה את רצון מישוע. לכאורה, יש לנו כאן מסר משיחי, חריף, חד משמעי, אין כאן שאלה, אז איך בכל זאת התעוררה המחלוקת? המחלוקת מתעוררת כי במשפטים הבאים הוא מבין שזה בעצם לא כל כך פשוט שכל העם היהודי ידע לעשות את העליות האלו והייחודים האלו, ולא רק שזה דבר מורכב לצפות ממנו, מהעם שידע את כל זה, אלא שלא ניתנה לו רשות כל ימי חיי לגלות זאת. כלומר, הוא לא מקבל רשות בכלל ללמד את הדברים שהוא יודע. אפילו לא לגיסו שהוא בעצמו מקובל. אז מצד אחד, יש כאן איזושהי בשורה, שהתורה החסידות היא זאת שתביא את הגאולה. מצד שני, זה לא יקרה בימיו של הבעל שם טוב, ובכלל זאת שאלה, איך זה בכלל אפשרי שכל העם היהודי יצליח לעשות את הפרקטיקות האלו שהן כל כך אליטיסטיות. אני רוצה שנייה לשים את האיגרת הזאת באיזשהו הקשר רחב יותר של תורות הבעל שם טוב. מעבר לתכף אני אסכם את הגישות לאיגרת ואיך ראו אותה החוקרים, וגם לפני שאנחנו עוברים לתלמידים. כאן יש לכם ענן מילים של המילים הכי דומיננטיות בתוך השמועות שכותבים תלמידי הבשט כשהם כותבים את התורות של הבעל שם טוב. מה זה ענן מילים? ענן מילים זה בעצם סוג של ניתוח סטטיסטי שלוקח כל מילה ובודק כמה פעמים היא חוזרת, וככל שמילה חוזרת יותר פעמים יש לה ייצוג גדול יותר בענן. כמובן חזרת מילים זה דבר שאנחנו יודעים כמילות מפתח, גם כשלומדים תנ"ך, איך אנחנו יודעים איזשהו רעיון מרכזי שיש בפרק בתנ"ך, על פי מילה שחוזרת זאת מילת המפתח שלנו. אז לחזרתיות של מילים, גם בקריאה לא סטטיסטית אנחנו נותנים לה חשיבות. כמובן שאם יש לפעמים רעיון ייחודי יוצא דופן, גם אם הוא לא מיוצג הרבה, עדיין ניתן לו משקל. אבל בכל זאת, אם נסתכל כאן על עולם המושגים שתלמידי הבעל שם טוב מייחסים לו, אני חושבת, אם אני לא טועה, הענן מילים הזה מבוסס על הדגל מחנה אפרים. אנחנו רואים את המילה אחד, והמלך, והאדם, והמחשבה, והשכינה, ולמעלה, ותשובה, ועולם, ואנחנו לא רואים כאן, ולהתפלל, כן? וקרוז, וקליפות, והיצר, ויראה, בכל מיני מילים שצריך לנתח כדי להסביר למה הן חשובות, וזה במחקרים אחרים שלי עשיתי, ניתחתי את האמירות של הבעל שם טוב מבחינה סטטיסטית והמשמעות שלהם בקריאה קרובה. מה שאני רוצה רק להראות לכם כאן, זה שאתם רואים שיש מגוון של נושאים, שזה המחשבות של האדם, והתפקיד לא המשיחי, הקבלי, התיאורגי שהמחשבות עושות על השכינה,
והאדם הוא במרכז, והיחס שלו אל האל כמלך הוא במרכז, אבל המשיח הוא לא בכלל מיוצג כאן. גם אם נסתכל על איגרת הבעל שם טוב, נראה שהמשיח הוא כמובן נושא חשוב כאן, אבל יש לנו עוד נושאים שעולים כאן, תפקיד הייחודי. יש נושאים נוספים של המאבק עם השטן, שלא הראיתי לכם. עליית נשמה וסנגוריה על עם ישראל, סגולות, אותיות, וסוגיית המשיח היא סוגיה אחת מבין עוד כמה סוגיות שעולות לנו באיגרת. אז גם אם אנחנו לוקחים את המסר המשיחי בזום אין, יש ויכוח בין החוקרים עד כמה המסר הזה הוא בעצם אקוטי. משיחיות אקוטית, הכוונה היא שעכשיו אנחנו עושים מעשים כדי לקדם את הגאולה, משיח נאו, משיח עכשיו, ועד כמה זה בעצם איזשהו חזון כללי לתנועה, שצריך להפיץ את המעיינות, אבל בעצם מסר עתידי. אז אם נקרא, רגע, זה מתוך שולם, הוא אומר, אני מתקשה לפרש את הפסקה הזאת כעדות ליסוד משיחי בולט. להפך, עולה ממנה שאין עוד מקום למשיחיות ככוח מניע, כבסיס לתקווה מיידית. ביאת המשיח מועברת אל העתיד הרחוק. מדברים על זה שיום אחד יפוצו מעיינותיך, זה לא אומר שזה יקרה עכשיו. אז ככה שולם מסביר. הוא לא מתעלם מהאיגרת, הוא פשוט לא חושב שזה קריאה למשיחיות אקוטית. יש עוד הרבה שדנו בה, משה רוסמן ועמנואל אטקס ועוד אחרים. אני רק אתן מילים חשובות של חביבה בדיה, שאומרת שגם היא מסכימה עם תשבי של תלמידי המגיד, אי אפשר בכלל לדבר על משיחיות, אין שם יסוד משיחי מובהק, אבל גם יותר מזה, שהאובססיביות של החוקרים עם האיגרת הזאת היא קצת מוגזמת, כי כמה שנסו להגיד שהאיגרת הזאת זו הגדרת, כמו מין כתב הצהרה של התנועה החסידית, זה לא התעודת זהות החסידית, כפי שהקדמתי קודם. אין לנו אחידות והסכמה בין כל החסידויות, אין איזה הצהרה שחתמו עליה כולנו הולכים עם האיגרת הזאת והמשמעויות שלה, אלא התנהל, כמו שהיא אומר, דיסקורס חריף גם בסוגיית המשיחיות. אין לנו כאן מוצר הומוגני אלא תערובת ותרכובות חברתיות, רעיוניות ודתיות שונות. אוקיי, אז כאן בעצם אנחנו מסיימים את החלק הראשון של ההרצאה שעסקה באיגרת, שהראתה לכם את ההתלבטות, שאני, כמו שאתם שומעים, אני קצת יותר נוטה לצמצום של האמירה המשיחית. אני כן אומר, ואם נחזור לסוגיית חב"ד, שהיפוצו מעיינותיך החוצה, זה בהחלט הפך להיות הסלוגן של תנועת חב"ד, והיום, עד היום, יש לחב"ד משימה, להפיץ את תורת החסידות מעבר לחסידים עצמם. וזה השליחים של חב"ד שאתם מוצאים בכל מקום ומקום בעולם, כמו קוקה קולה. המטרה שלהם היא לעשות את מה שבעצם נכתב כאן באיגרת. יפוצו מעיינותיך החוצה. בחב"ד הם לקחו בדור הזה, את הסלוגן הזה כמרשם לגאולה, כך שהמשיחיות גם בחב"ד שהייתה עסוקה ברבי מלובביץ' היא לא רק פרסונלית שעסוקה בדמות אחת, אלא היא תנועה שהמשיחיות אצלה היא בעצם מגדירה את כל הפעילות של החסידים בהפצת המעיינות, והם ממש קוראים לזה הפצת המעיינות. יש חגיגה גדולה גם בירושלים, בי"ט כסלו, חג הגאולה, שבהם מפיצים כתבי חסידות בזיל הזול. כל מי שרוצה לקנות כתבי חסידות, י"ט כסלו, זה הזמן להגיע ליריד, הספרים בבנייני האומה. אבל, שוב, אם אנחנו מדברים על תנועה הטרוגנית, לא כל החסידויות וכל הזרמים פועלים להפצת המעיינות של החסידות, והרבה מהם עד היום הם חברות מאוד סגורות שלא פועלות להפצת החסידות ולהפצת התורות, אפילו לא בקרב עצמם. כלומר, אפילו חסידים לא תמיד לומדים חסידות, שלא נדבר על חסידות.
אם אני מסכמת את הגישות השונות, רוסמן, שרק הזכרתי על קצה המזלג, הוא אומר שמשתמע שנועד מקום מרכזי בתהליך הגאולה, ושהיה מודע לאופייה החדשני, ואולי אף מהפכני של תורתו, זה משה רוסמן בספרו מחדש החסידות. לפי זאב גריס, הוא חושב שבעצם יש, הטקסט שקראנו מבין פורת יוסף זה בכלל תוספת מאוחרת, שבאיגרת המקורית לא היה היבט משיחי. אתקס, הוא ממשיך את שולם, הוא חושב שהגאולה נדחית לזמן לא ידוע. משה אידל, הוא דווקא מדגיש גם את ההיבטים המאגיים של החסידות, הוא רואה את המשיחיות כחלק אינטגרלי מהתנועה, וזה שהבעל שם טוב פוגש את המשיח, הוא אומר שבעצם הוא פוגש סוג של אלטר אגו של עצמו, כלומר הבעל שם טוב הוא בעצמו דמות משיחית. ופדיה, כמו שראינו, היא חושבת שזה לא מייצג את התוכנית של התנועה. לפני שאני עוברת לחלק של הפולחן המקדשי, אני רוצה להגיד שיש עוד חלק חשוב שאני לא עוסקת בו בהרצאה, אבל מי שמתעניין בסוגיה הזאת כדאי להתחקות אחריו, וזה נושא של עליית החסידים לארץ ישראל, מנחם מנדל מויטבסק ואברהם מקליסק, תלמידים של המגיד ממזריץ' שבוחרים לעלות לארץ, מאוחר יותר גם אברהם דוב מאבריץ' לצפת, מנחם מנדל מויטבסק זה לטבריה, והם מנהלים קהילות בגליל העליון, ויש שאלה עד כמה הקהילות, כמה הייתה מטרה משיחית לקהילות הללו, גם שם זה לא תשובה חד משמעית. עכשיו אני עוברת לדבר על המקדש, שבעיניי זה חלק אינטגרלי משאלת המשיחיות, שאלת הציפייה למקדש. כי המשיח הוא לא רק דמות פרסונלית, זוהי דמות שאמורה לעשות טרנספורמציה במציאות. ואחת מהשינויים המרכזיים שהמשיח אמור להביא, זה להביא את בית המקדש, את המרכז הגיאוגרפי, הבניין, המקודש, שהנחת מהשמיים לפי חלק מהגרסאות בירושלים. עד כמה החסידים כשהם מדברים על המקדש הם מצפים לשיבה אקוטית עכשווית של המקדש. ואני הולכת לבחון את זה דרך 3 ספרים ששייכים לסוגת טעמי המצוות. טעמי המצוות זוהי סוגה שהחלה בימי הביניים בכתיבה פילוסופית והמשיכה בתאוצה רבה אצל המקובלים, שבעצם הם מעניקים משמעות פנימית, רוחנית, לקיום המצוות. כאשר אחד הטענות המרכזיות למה מקובלים וחסידים מאוחר יותר עוסקים בטעמי המצוות, זה כדי לתת משמעות לריטואל שאדם עושה כי הוא מחויב לחוק ולהלכה. ואז אם המטרה היא פרקטית, לתת טעם, משמעות להלכה שהאדם היהודי מחויב בה, מה המקום של העיסוק במקדש עבור יהודים שאין להם שום רלוונטיות למצוות של המקדש? חלק ארי, חלק מרכזי מהמצוות של התורה עוסקות בפולחן המקדשי. כל ספר ויקרא עוסק בדיני הקורבנות. מה עושים המקובלים כשהם מגיעים אז ישנם מקובלים מסוימים שבחרו להתעלם מהמצוות הללו ולשים את עיקר מגמתם לתת משמעות ולהעניק מובן למצוות היהודיות שרלוונטיות ליהודי בגלות. כזהו רבי משה דליון בספר הרימון, הוא לא עוסק במצוות מקדשיות. אבל בניגוד למה שהיינו מצפים, הרבה מאוד מקובלים כן עוסקים במצוות מקדשיות או מצוות שקשורות לארץ ישראל, למרות שאין לזה שום רלוונטיות עכשווית. עכשיו השאלה מה החסידים כשהם עושים, כשהם כותבים טעמי המצוות, האם הם בוחרים להתמקד רק באותם מצוות, הלכות שיש להם משמעות לזמן שלהם, או שהם בוחרים גם להסתכל על המצוות המקדשיות. וכשהם עושים את זה, האם זה כדי לעורר געגוע ושאיפה וכמיהה עכשווית להקמת בית המקדש, או לחילופין להגיד, זה משל, זה מטאפורה לקיום רוחני של המקדש כאדם, כן, אנחנו מכירים את הספר של רון מרגולין, האדם
הוא מקדש, ולכן הוא יכול לקיים מגוון של מצוות שיועדו מלכתחילה למקדש בתוך נפשו. אז הספר הראשון שאני רוצה להציג לכם הוא של מנחם מנדל שניאורסון, גם הוא שייך לשושלת חב"ד. הספר דרך מצוותיך של הצמח צדק הוא בעצם אה, סוג של סידור מחדש של אמירות של רבי שניאור זלמן מלאדי, מייסד התנועה, בתצורה של ספר טעמי מצוות. וכשאני מסתכלת במבט על הספר, אני רואה ש21 מתוך 57 מצוות עוסקות במקדש או בקורבנות. כלומר, יותר משליש של המצוות בספר הזה עוסקות במקדש, כמו הקרבת וספירת העומר, איסור עבודת כהן בעל מום, איסור מומי בהמה, מצוות מסע אורן בכתף, קידוש ידיים ורגליים לעבודה, בעניין המקדש וכולי וכולי. אתם רואים בצבע כחול את כל המצוות שעוסקות במקדש, בצהוב את המצוות שקשורות לעתיד לבוא ולאו דווקא כמקדש, דיני ודברי, ים העברייה, מינוי מלך, ובלבן את המצוות הרלוונטיות לגלות. אמירת קדושה, שזו מצווה שהוגדרה בזוהר כמצווה, וכו'. אם אני עוברת לספר נוסף, חשוב מאוד בסוגיית טעמי המצוות, דרך פיקודיך של רבי צבי אלימלך מדינוב. רבי צבי אלימלך מדינוב הוא ראש של שושלת מונקאץ' ודינוב, וכתב ספר מאוד מפורסם, שנקרא ומאוד פופולרי, בני יששכר. הוא חיבר גם ספר קטן יחסית על טעמי המצוות שנקרא דרך פיקודיך. מונקאץ' זה כאן היה לאזור אוסטרו-הונגריה. ובספר שלו 20% מהמצוות הן שייכות לדיני קורבן או מקדש. גם כאן שימו לב, הם בצבע תכלת. שחיטת קורבן פסח, שלא לאכול נע ומבושל, לקדש בכורות, שלא לבנות מזבח אבנים, שלא לעלות במזבח. וכאן נשאלת השאלה ששאלתי קודם, האם זה כדי לפתח ציפייה משיחית ממשית או תחליף אלגורי? כאן זו דוגמה להעתקה בכתב יד של ספר טעמי המצוות דרך מצוותיך, מהמאה ה-19. הספר הזה של דרך מצוותיך ועוד ספרים של חב"ד, החב"דניקים מאוד אהבו להעתיק בכתבי יד את הספרים. אז שימו לב, היינו אומרים ואף כתב יד של הספר הזה לא דומה לחברו במכלול המצוות שהוא מעתיק, כלומר כל אחד מעתיק את המצוות שמעניינות אותו. וכאן מה אנחנו רואים? את העתקה של מצוות בניין בית המקדש. כלומר אותו חסיד שבחר להעתיק ראה עניין מיוחד בבניין בית המקדש. אז עכשיו, אחרי שהצגתי לכם את התמונה הכללית, אני רוצה להציג לכם כמה טקסטים שמבטאים עמדה רפלקטיבית של המחברים לגבי הסוגיה הזאת. כלומר, לא רק השערות שלי, אלא איך הם מסבירים את העיסוק שלהם במקדש. אז אני מקריאה לכם מדרך מצוותיך ממצוות בניין המקדש, אותה מצווה שהראיתי לכם בכתב יד. משחרב בית המקדש, אף על פי כן יוכל האדם להמשיך כל בחינות ומדרגות הנ"ל על ידי עבודתו. שהרי ושכנתי בתוכם כתיב, ויוכל להמשיך על ידי עבודתו האורות שהיו שורים בבית המקדש ובכליו, כי גם בנפשו יש בחינת יריות וכלים. מזבח החיצון ומזבח הפנימי הם בחינת חיצוניות הלב ופנימיות הלב. והנה בחיצוניות הלב הוא בירור הבהמה, רחמנא ליצלן, המידות, או רוצה לומר המידות הרעות של הנפש הבהמית, להשליך את התאוות הרעות ולעורר התשוקה להשם בתפילה. גם המזבח הפנימי הוא בחינת התעוררות רחמים רבים. וכמו כן ברוחני יכול כל אדם על ידי עסק התורה להמשיך בחינת אור אינסוף של למעלה מעיגולים וכו'. מה אומר לנו כאן? כל הפולחן של בית המקדש אפשר להסביר בצורה מטאפורית נפשית. בתוך הנפש של האדם הוא אומר יש בחינת יריעות וכלים, כמו במשכן שהיה יריעות והיה כלים של המקדש, גם באדם יש את זה. ולכן כל מה שנאמר בפולחן מקדשי ניתן לקיים בתוך נפש האדם. יש כאן בעצם קריאה אלגורית, תחליפית למקדש.
אין כאן בעצם ציפייה אקוטית לקיים את בית המקדש. לא צריך בעצם את בית המקדש הפיזי בשביל לקיים את זה. אמנם הוא לא יגיד שהוא לא מצפה לבניין בית המקדש, הוא יוסיף כל מיני אמירות במהרה בימינו שייבנה, כן? הציפייה נותרת, הציפייה של כל יהודי. אבל היא הופכת להיות פחות לוחצת אם יש לי איך לפרש את הדברים לעבודה הפנימית הרגשית שלי כבר בזמן הזה. ואם תשימו לב, העבודה בעצמה היא עבודה של עבודה רגשית, התעוררות רחמים, אהבה מסותרת, כן? ביטול, כל מיני מצבים נפשיים מנטליים שדרכם האדם מבצע את אותם ריטואלים מקדשים. כשאני עוברת לדרך פיקודיך, אני מקבלת כאן איזשהו דיון עוד יותר מפורט במוטיבציה של רבי צבי אלימלך מדינוב להתעסק במקדש. הוא אומר ככה: הנה צריך להתבונן, הצדיק שהשלים חלקו וקיים כל מה שאפשר לו לקיים והלך למנוחתו בזמן הזה. היאומן כי יסופר שישב בגן עדן מחוסר באיבריו עד שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ויחזור אל העולם הזה ושמש בכהונה כיוצא? הוא שואל שאלה, הוא מקשה על הארי ועל רבי חיים ויטל. ומה בעצם קשה לו? לפי הארי, שממשיך תורות שהתפתחו כבר בימי הביניים, כדי להיכנס לגן עדן, אדם זקוק לחלוקה דרבנן, ללבוש הנשמה. מה זה אומר? שהנשמה בעצם, כדי להתקיים בגן עדן כדמות פרסונלית אישית, בעלת זהות עצמית, היא צריכה איזשהו לבוש, כי אם לא, הנשמה סתם היא ארטילאית, אין לה איזשהו ייחוד פרטיקולרי אישי. כדי להתקיים עם הייחודיות הזאת, כדי שאחרים יזהו אותך כאותה אישיות, אתה זקוק למין גוף רוחני, גוף אסטרלי, שהוא נקנה ונבנה בזמן החיים בעולם הזה. החיים בעולם הזה, בגוף, יוצרים את אותו גוף רוחני שישמש את האדם בגן עדן, איך? על ידי קיום מצוות. כך שבדרך פיקודיך, מוטיבציה מאוד מרכזית של קיום המצוות בעקבות הארי, זה בעצם לבנות את הלבוש הנשמה הזה, את החלוקה דרבנן. ואז נשאלת שאלה, אם הגוף הזה הוא בעצם מבוסס על קיום כלל המצוות, מה קורה עם כל המצוות שאדם לא יכול היה לקיים כי אין לו מקדש? בעצם חסרים לו איברים, הוא יהיה נכה בעולם העליון. ולפי רבי חיים ויטל, עד שלא יגיע המקדש, עד שהאדם לא יתגלגל מחדש בגלגול, הוא לא יוכל להשלים את כל חלקי נפשו. אז רבי צבי אלימלך מדינוב טוען, בעצם זה לא הגיוני וזה גם לא צודק להעניש את האדם שלא באשמתו, הוא קיים את כל חלקו, כל מה שהוא יוכל לעשות הוא עשה בחייו. אז הוא אומר, היאומן כי יסופר שהוא יושב בגן עדן מחוסר באיבריו, כלומר נכה, עד שיגיע בית המקדש, אמנם הוא מוסיף במהרה בימינו. אם זה היה כל כך במהרה בימינו, הוא לא היה צריך לעסוק בזה, כי זה עוד שנייה כבר תיפטר הקושיה. כן? אז הוא בעצם חי בתודעה שאני לא יודע עד כמה זמן עוד זה יימשך. ואז לכן הוא אומר, כל מצווה, והוא כאן ממשיך את רבי יעקב יוסף מפולנוע שהזכרתי בהתחלה, והוא בעצם לוקח את העיקרון שלו, כל מצווה שאפשר לקיים אותה ברמה המעשית, אפשר לקיים אותה ברמת הדיבור והמחשבה. מה זה אומר רמת הדיבור והמחשבה? ללמוד את הפרטי מצווה. על ידי הלימוד של המצוות, אדם מקיים את המצווה ברובד אחר. הדיבור זה רובד הלימוד, הלמדני, המחשבה זה נגיד רובד אלגורי כמו שראינו בדרך מצוותיך. ואז מי שעשה את זה, למד את המצוות שלא רלוונטיות לזמנו, בדיוק אלו שמפורטות גם בספרי טעמי מצוות, יהיה לו חלוקה דרבנן. אמנם זה לא מבטל את זה שבסוף הנה בא העת והעונה של המצווה העיקרית, בכל זאת יבוא זמן שיבוא בית המקדש והוא ישלים גם את הרובד המעשי. כן, הוא מדבר גם על שיבה
אקטואלית, ממשית, הוא לא מבטל את זה לגמרי והופך את זה למטאפורה לגמרי, אבל הוא דוחה את האקוטיות, כי זה אפשר להמתין, יש כבר סבלנות, כי יש לו בינתיים משהו תחליפי. ולכן הוא אומר, על כן זאת עצתי, גם בספרי על הזה, להמציא בכל מצווה איזה עבודה בהשכל ודעת בכל זמן ועידן, גם במצוות התלויות בבית המקדש, והתורה נצחית היא. אנחנו כאן לקראת סיום. אני אגיד שהמגמה הזאת ממשיכה גם בספרים נוספים, כמו אוצר החיים, שהוא ספר טעמי המצוות שרבי יצחק אייזיק ספרין מקומרנו, הוא הספר הכי מקיף של טעמי המצוות, אז הוא כמובן נוגע הרבה בטעמי המצוות המקדשיות, והוא נותן לכל מצווה ומצווה איזשהו תחליף רוחני, מטאפורי, בעבודת הלב, בעבודת המחשבה. וכאן יש לי כאן פירוט של דוגמאות של מצוות, איך מקיימים אותם דרך עבודה על מחשבות זרות, דרך עבודה על השינה, השכינה כמצויה בכל הדרגות, וכאן זו דוגמה שעל ידי מצוות עולה, לדוגמה, עולין כל הבירורין למאי נוקבין. כאן רבי יצחק אייזק ספרין עושה עבודה תמיד עם המון טרמינולוגיה קבלית לוריאנית מורכבת, אבל הוא בעצם גוזר את המילה עולה לעלייה, ואז הוא אומר כל המחשבות עולות. אז כשיש מחשבה זרה, מחשבה לא טובה שנופלת בתוך האדם, כשאדם מעלה אותה לשורשה ועושה את העבודה הנפשית הרגשית הנדרשת ממנו על פי תורתו של הבעל שם טוב, הוא בעצם מקיים מצוות עולה. ומי שלא עושה את זה הוא קורג נפש. אני רוצה לסכם כאן. שבעצם יש מגוון של דרכים, תחליפים לקיים את המצוות המקדשיות, אם זה תיקון אישי בלבוש הנשמה שדיברנו עליו, יש רבדים אלגוריים ומוסריים, יש את המחשבה כתחום שאותה מתקנים במקום המקדש, וגם בבית למדני, על ידי זה שלומדים את המצוות, בעצם מקיימים אותם ברובד הדיבור. ובכך אנחנו בעצם מגיעים לסופה של ההרצאה, ובה ניסיתי להראות את המורכבות של השאלה הזאת, איך מצד אחד הנושאים של מקדש ומשיח עולים במגוון רחב של תחומים, בעיסוק אינטנסיבי במצוות שקשורות למקדש, ויחד עם זאת, גם במקומות שבהם זה מופיע, כמו איגרת הבש עם המשיח, וגם בטעמי המצוות של המקדש, המשמעות של זה כמשמעות משיחית אקוטית נותרת בסימן שאלה, בלי למחוק את אותה תקווה ומשאלה. התקווה והמשאלה נותרת בעינה, היא מוזכרת, היא דבר שעוסקים בה, ויחד עם זאת הלחץ שזה יהיה עכשיו, now, יש בו קצת יותר אורך רוח ויותר איזושהי אורך נשימה, כדי לאפשר גם דרכים חליפיות לקיום של המשיחיות. תודה רבה לכם על ההאזנה, ואני אשמח לענות על השאלות. תודה גדולה, תודה גדולה, ליאור, ואני שמח מאוד שבדברי תורה שמרו עלינו מפני המציק, ולא נקטעו דברייך, לא בהתראה, ולא בעזב, ולא במרעים בישין אחרים, וגם שמח על כך שנתת לנו הצצה גם לא רק אל השאלה של משיחיות בתנועת החסידות, ולא רק תזה יפה על החשיבות של המושג של אורך רוח, בבואנו לדבר על הרעיון המשיחי בחסידות ובתנועה כלשהי, אלא גם הצצה אל הספרות, שבדרך כלל נמצאת בצל ובסתר, הספרות של טעמי המצוות שנכתבה במסגרת החסידות, בהתהוותה, בראשיתה, והראית עד כמה זאת ספרות שפותחת צוהר לטפל בשאלות שהן אינן שאלות הלכתיות גופה, שאלות עם היטל על ההלכה, אבל הן לא שאלות, לא בתורת המשפט, ודאי לא שאלות על דינים מסוימים. אז קודם כל תודה גדולה, ואני גם שמח מאוד על כך, על השאלות היפות שקיבלנו, נדבר קצת כמה שיאפשר לנו הזמן, אני מקווה שנגיע לכל השאלות שנשאלו. ושאלה אחת ששואלת רעות, היא כותבת סביב הרעיון הזה של שלום, שנראה שגם את
ככה שותפה לו לפחות באיזו מידה, שהאיגרת של הבעל שם טוב מדברת על הזזת המשיחיות לכל הפחות לאיזשהו עתיד רחוק. עד כמה לדעתך הרעיון הזה של הבעל שם טוב הוא שייך לסוג מסוים של הד להתפרצות המשיחית השיטאית שהייתה אך דור לפני הולדתו, שעליה דיברנו גם אנחנו כאן עם הדר פלדמן סמט לפני כמה שבועות. אז השאלה היא עד כמה יש יסודות שבתאיים בחסידות, אם אני מבינה. אני אמ, חושב שהשאלה היא עד כמה הרעיון הזה של דחיית המשיחיות אצל הבעל שם טוב היא איזה סוג של מענה לרעיון, להתפרצות המשיחית השבתאית, כלומר לא אימוץ של רעיונות שבתאיים, אלא אולי אפילו איזה מין בתחייה, התבוננות. כן, של נטרול העוקץ. כן. אמ, טוב, זאת שאלת השאלות, ואני יכולה להגיד שהתזה של שולם די אותגרה בדורות האחרונים, כשפחות רואים את החסידות כאיזושהי תגובה לשבתאות, אלא כהמשך יותר אורגני לכל ההיסטוריה והמסורות שקדמו לחסידות, וביניהם גם החבורות הקבליות שהיו עליהם קלויזים וחבורות שלמדו זוהר, ובעצם אנחנו פחות רואים את זה כריאקציה, אלא יותר כתנועה אורגנית. ולכן אני לא יודעת, מצד אחד, כן אנחנו יודעים הבעל שם טוב פעל בתקופה של הפרנקיזם במקום מאוד מאוד קרוב, ויכול מאוד להיות שהוא הכיר או שתלמידיו הכירו את בעצם התפרצות של השבתאות בצורת הפרנקיזם של יעקב פרנק שהייתה באוקראינה. ולכן יכול להיות שיש איזושהי זהירות בשלב המאוד מאוד מוקדם של החסידות לרעיונות שבתאיים או משיחיים אקוטיים, אבל מצד שני, אני כן רואה עיסוק בכללי, כמו שהראיתי לכם, במקדש, ולהגיד משיח שיבוא במהרה בימינו, ולכן אני חושבת אני לא בטוחה עד כמה הם חוששים מהאמונה הזאת, או שהיא פחות רלוונטית לאתגרים שבהם הם עומדים אל מולם בחברה היהודית בזמנם. כלומר שעיקר העיסוק שלהם הוא באתגר של השמד שיש להם, האתגר שעוד מעט יגיע כבר בדור של דרך מצוותיך של ההשכלה. אז יש להם עוד אתגרים לחשוב עליהם חוץ משבתאי צבי. אז לא נתתי תשובה חד משמעית, אבל אני חושבת שיש דברים שממשיכים, גם מנחם לוברבוי מראה על כל מיני רעיונות סמי שבתאיים בכתבי רבי יעקב יוסף, והם מאמצים את זה, ובכל זאת מנסים לעבוד עם החומרים האלו בצורה שבעיניהם לא תהיה מזיקה. אז נשאר בגזרה של הבעל שם טוב, ידידנו פרופסור אריה דרי שואל האם תהיי מוכנה, הנה שלום גם ברח לבייביסיטר. כן, שלום לך. שמחים בבואך. אז פרופסור אדרי שואל, האם תהיי מוכנה להשליך את החלק השני של ההרצאה על החלק הראשון, במובן זה של לראות את המשיח שבאיגרת הבעל שם טוב כתופעה פנימית באדם, כאשר כולם ידעו לעשות תיקונים וכולי, שזה יהיה העידן המשיחי. אפשר לומר שבעצם גם המסר המשיחי שנותן הבעל שם טוב באיגרת הזאת, אני יכולה להבין את השאלה בעצם, שאפילו שם הוא לא אומר ויעלו כולם לארץ ישראל ונקריב קורבנות, אלא הוא אומר בעצם יבוא המשיח כשכולם ידעו קבלה. אז שבעצם המסר המשיחי עצמו הוא מסר רוחני, אפשר לומר את זה, כן? גם הבעל שם טוב, יש שאלה אם הבעל שם טוב עצמו ניסה לעלות לארץ, הוא בעיקרון לפי הסיפור ניסה חצי דרך וחזר, הנין שלו רבי נחמן ניסה לעלות, הוא עלה, הגיע לארץ ישראל, אבל אז חזר, כך שאנחנו רואים שהתנועה הזאת
אמנם יש כמה חסידים שעלו ובעצם ראו את המשימה שלהם באופן קונקרטי, גיאוגרפי כלעלות, הרבה מהחסידים לא רואים את זה כמשימה המרכזית שלהם, ולכן אפשר לפרש שלפחות לחלקם, כי אמרתי זה הטרוגני, אכן הגאולה עצמה היא תודעתית ורוחנית. יש שיגידו שגם, ויש שפרשו כמו אליוט וולפסון, שגם מה שהרבי מלובביץ' מלמד, זה באמת שלכל אדם יש משיח פנימי, וההבאה של המשיח זה הגילוי של המשיח בתוך התודעה. והאופי המשיחי של התורה שלו היא שינוי התודעה עצמה, שהתודעה תצליח לראות את האל כאימננטי בכל מקום, ומהבחינה הזאת זו בעצם תורה תודעתית, קבלית, רוחנית. אז גם כששואלים מהי משיחיות, צריך לשאול בעצם אפילו לאלו שמצפים למשיח, מה זה משיח בשבילם, ואז כאן אפשר לומר שלפחות בחלק מהניסוחים זה אכן רעיון ספיריטואלי, תודעתי, קבלי. אז אם טוב בעינייך, כלומר, ידוע לנו שאחד מן הדרכים שבהם מתגלגל הרעיון המשיחי בתולדות הדתות, היא כמובן דרך דמותו של הבן. עכשיו שיש בן של ממש איתנו, אני לא יודע אם טוב יהיה להמשיך לדבר במשיחיות, אבל אם תרצי עוד שאלה אחת אני אשאל, ואם לא, טוב לך לקבל עוד שאלה? אפשר, כן. כן, אז נשאר עוד רגע אחד באמת בגזרה הזאת של משיחיות ספיריטואלית, או איזה רעיון של הפנמה של הרעיון המשיחי, הרעיון שמשיח לא מגיע בעולם, אלא הוא מצב תודעתי להגיע אליו. שואל עמי, עד כמה את רואה ברעיון הזה, שהצגת אותו גם בהרצאה עצמה, דרך המקדש שבתודעה, עד כמה את רואה אותו כהעמקה של הרעיון המשיחי, או לחילופין כביטול שלו, מחמת זה כשמדברים על משיחיות שבתודעה, בעצם מוציאים ממנה את העוקץ של דבר שצריך להשתנות בעולם. משיח יכול להגיע בתודעה גם אם עולם כמנהגו נוהג. כן, אז אני אומנם הצגתי את זה יותר אולי כתחליף אלגורי ואולי החלשה שלו, אבל כשאני חושבת יחד איתכם עכשיו בכל, אני לא רואה מדוע שנצמצם במשמעות של שינוי תודעתי, כי שינוי תודעתי, אם אנחנו מאמינים שהוא לא רק ביחידים, אלא שהוא אמור להיות גלובלי, לדמיין שינוי כזה זה לא פחות קשה מאשר לדמיין מציאות פוליטית אחרת, ואנחנו כאן במדעי הרוח, מבחינתי גאולה תודעתית, רוחנית, היא לא פחות משיחית מאשר תנועה פוליטית כזו או אחרת. אז הרעיון המשיחי בעצם אולי צריך להבין אותו בצורה מורכבת יותר כבעל הגדרות שונות, וכשאנחנו שואלים על טקסט, זו אותה שאלה גם על שבתאי, כי יש לנו הרבה טקסטים ששואלים, רגע, הוא שבתאי, הוא לא שבתאי, אבל גם אולי המונח שבתאי והמונח משיחי הוא הרבה יותר מורכב ומגוון, ומכיל הגדרות שונות ולפעמים סותרות. דבר נוסף אני אגיד, שכן חשוב להגיד שלמרות כל האלגוריה הזאת, אני חושבת שבסוף כתנועה המונית, נותרת האמונה התמימה יותר והפחות מורכבת. כלומר, אני הצגתי את הטקסטים הסופר קבליים, המאוד מורכבים של התנועה החסידית. חב"ד, ספרין וגם צבי אלימלך מדינום, הם אחד מההוגים היותר קבליים של התנועה. והם בעצם נוגעים באמת ברמות אולי יותר אלגוריות וסימיליות של הפירוש. אני מניחה שאם תשאלו חסיד מן השורה, הוא לאו דווקא יהיה מודע לכל האפשרויות המורכבות הללו, ויאמין יותר בדימויים המדרשיים הקלאסיים של מקדש שיורד מן השמיים, והציפיות הקלאסיות נשארות בעינן. ואז השאלה למי מיועדים הטקסטים היותר מורכבים האלו, האם זה מיועד לכל התנועה, או לאלו עם מודעות רוחנית יותר מפותחת. גם זה צריך לקחת בחשבון, שיש פער בין הטקסטים הקבליים לבין האמונה העממית.
אז תודה גדולה, וגם תודה על אורך הרוח, אגב אורך רוח בלהמשיך ולשוחח איתנו גם כשבדרך כלל ברכייך, ילד וסליחה מאוד רגוע שאתם רואים. כן, וסליחה מרחל ומיואל ומרמי על שהשאלות לא הוצגו. אפשר יהיה להמשיך ולהתכתב, אני מקווה, מניח, עם ליאור. ואני שמח מאוד גם על כך שככה לתוך סדרת ההרצאות הזו על הרעיון המשיחי לגווניו, איזה מין גוון של רעיון שבו משיחיות יכולה להיתפס על ידי תנועה דתית, כמו שאמרת לנו, תנועה דתית מרובדת ומגוונת, וזה מין יסוד של רעיון של משיחיות שמתקיימת כמצב תודעה, מתקיימת בעיקר באיזה מין צורה של הוויה מנטלית, ולא בהכרח כשינוי של מצב הוויה פוליטית. והרעיון הזה, הגוון המעניין הזה, אני חושב שהוא גוון שלא פגשנו, בטח לא פגשנו באופן ככה חד, מחודד, ועם טקסטים תומכים, מלבד בהרצאת הפתיחה בסקירה הגדולה שעשה בפנינו פרופסור יובל רוטמן. אז אנחנו לערב זה ניפרד, ואם יחזיק האור, ניפגש בשבוע הבא להרצאה של יאיר נהוראי על משיחיות אצל הרב קוק ובזרם שנמשך מתוך הרב קוק, ואני מקווה שתהיו בשלום ותשמרו על עצמכם ועל קרוביכם, ומחכה להתראות בזמנים טובים יותר. תודה רבה שוב ליאור, תודה רבה ולהתראות לכם על לכולם, ערב השאלות טוב. והשיחה. להתראות.